אחרי שנים של פיתוחים והשקעות עצומות במערכות הגנה, התעשייה האווירית מרחיבה את משפחת ההגנה האווירית ברק וחושפת את מערכת ברק MX, מערכת הגנה אווירית מודולרית המאפשרת ניהול ירי וניהול איומים. ככל שמצבור האיומים על מדינת ישראל מתרחב, כך גם מרחיבים בתעשיות הביטחוניות את יכולות ההגנה. כשהמרחב האווירי מאוים על ידי ארגוני טרור ומדינות אויב, במערכת הביטחון לא לוקחים סיכונים וממשיכים להדק את החגורה סביב פיתוח מערכות ההגנה. זו המערכת החדשה שחושפים בתעשייה האווירית, מערכת ברק MX, מערכת להגנה אווירית וטילים ימית ויבשתיים ממשפחת הברק. מערכת מתבססת על תפיסת הפעלה חדשנית לניהול מערכי הגנה בעלי גמישות מרבית. המערכת מאפשרת לנהל שלושה סוגי מיירטים שונים ממשפחת ברק של התעשייה האווירית. החידוש, טווח יירוט של עד 35 קילומטרים, עם שילוב מערכת הגנה שטווח היירוט שלה מגיע עד 70 קילומטרים, והסי, חיבור למערכת הגנה שטווח היירוט שלה מוגדל עד 150 קילומטרים. מערכת ברק MX תומכת במקמים ומשגרים שונים לחיסוי מטבי נגד מטוסי קרב, מסוקים, מלטים, טילי שיוט, טילי קרקע אוויר וטילי קרקע קרקע. אם בעבר משתמש מבצעי של הגנה אווירית היה הולך לרכוש מערכת כזאת, הוא היה מבקש למשל מערכת כנגד מטוסים ל-100 קילומטר. היה מקבל סט של מקם, מרכז שליטה ובקרה וטיל ל-100 קילומטר, וזאת הייתה מערכת לכל אורך חייה. תעשייה אווירית מציגה מהפכה של גמישות. אנחנו אומרים למשתמשים המבצעיים, אל תחליטו עכשיו. אנחנו מספקים לכם קודם כל לב של מערכת שיודע לטפל בכל אחד מהאיומים הקיימים, החל ממטוסים ומסוקים ודרך טילי קרקע קרקע, טילי ים ים וטילי שיוט, הכל במערכת אחת. המערכת מאופיינת בגמישות מבצעית המאפשרת בחירת סוג המקם וסוג המיירט בהתאם לסוג האיום וסוג המשימה, תוך ראייה רוחבית של סך האיומים, המשימות והמשאבים העומדים לרשות המערכת. בנוסף, מאפשרת המערכת הצטיידות הדרגתית על פי מגבלות תקציב והרחבת היכולות לאורך זמן בצורה מהירה וקלה. מוצעות שלוש תצורות שונות. יש לנו תצורה ימית לספינות, תצורה יבשתית נייחת ותצורה יבשתית ניידת, עם אפשרות אפילו לירי תוך כדי תנועה. תבחר איזה תצורה שאתה רוצה ואף תערבב בין התצורות, הכל נעשה באופן אוטומטי. לאחר שדרוג מערכת כיפת ברזל שכבר נבחנה לאחרונה בעוטף עזה, כשהצליחה ליירט פיצצות מרגמה, תעשייה האווירית מביאה עם היכולת נוספת שתשדרג את מערך ההגנה האווירית של מדינת ישראל באופן ניכר.